פרייס, ותודה שחזרתם ל-AWB מייקאפ. אני אישית מתה על השיר הזה, הוא ממש נתפס לי בראש ואני כל היום שרה אותו. שאלתי אתכם לא מזמן באינסטגרם שלי איזה לוק הייתם רוצים לראות מהקליפ הזה של ג'סי ג'יי, של אריאנה או של ניקי מנאז', והאמת שהתוצאות היו די שוות, אז פשוט הייתי צריכה לבחור את מי רציתי לעשות, ואני אישית מאוד רציתי לעשות את הלוק של אריאנה. אריאנה היא אחת שמאוד מאוד מושקעת באיפור שלה בדרך כלל, תמיד יש לה ריסים מלאכותיים נורא דרמטיים, הרבה פעמים יש לה אייליינר מאוד מאוד דרמטי, יש את הקליפ שלה שיש לה את כל הציורים האלה על כל הפנים, אז אני הרבה זמן רוצה לעשות איפור שלה ולא כל כך ידעתי איזה לוק נורא מיוחד או שונה לעשות, ובסוף החלטתי שבאמת הלוק הזה מתאים כי הוא גם נורא סתווי בצבעים שלו וחורפי, ואני חושבת שזה רלוונטי עכשיו לעונה. אם בכל זאת אתם רוצים לראות עוד לוקים מהקליפ הזה של ג'סי ג'יי או של ניקי, תגידו לי למטה בתגובות. אני אישית ממש ממש אהבתי את הלוק הזה. שימו לב שבקליפ רוב הזמן אריאנה נמצאת בתאורה נורא כחולה כזאת, שגורמת לאיפור לראות נורא שונה, אבל ראיתי תמונות שלה מההפקה, מהיום צילום עצמו, וככה בדיוק האיפור היה נראה, לא בתאורה הנורא כחולה הזאת. כמו תמיד, אני אשמח לשמוע את התגובות שלכם לגבי הלוק, ואם יש לכם שאלות, לא לשכוח לבדוק את קופסת המידע ואת הקישור לפוסט בבלוג שנלווה לסרטון הזה, כי הרבה פעמים פשוט אני עונה על השאלות שלכם שם, אז קודם כל תבדקו שם, ואם עדיין יש לכם שאלות, בכיף תשאירו לי אותם למטה בתגובות. אז יאללה, בואו נקפוץ ללוק, אם אתם רוצים לראות איך עשיתי את זה, פשוט תמשיכו לצפות. לאחרונה מספר מכם שאלתם אותי לגבי הטיפוח, אז בדרך כלל כשאני יוצאת מהמקלחת אני ישר שמה את כמה טיפות שמן על הפנים ללחות ונותנת לזה לגמרי להיספג, ואז אני שמה את הקרם הלחות היומיומי הרגיל שלי על כל הפנים. אני בדרך כלל בסרטונים לא מראה את השלב הזה, אני פשוט מדלגת עליו, אבל היום החלטתי להראות לכם. ואז אני בדרך כלל כן שמה איזשהו פריימר, היום אני שמה פריימר סיליקוני שפשוט מחליק את הנגבוביות. לאריאנה יש את האור הכי מושלם שראיתי גם במרקם שלו וגם בצבע שלו. בצבע אני לא יכולה כל כך להגיע, אבל באחידות אני יכולה. אני משתמשת במייקאפ עם כיסוי מאוד מאוד מלא, אפשר לראות כמה הוא באמת מצליח לחסות לעומת הצד השני של הפנים. אז אני שמה בתפיחות איפה שאני צריכה הרבה כיסוי, ואז עם המברשת Buffing Brush של Real Techniques, אפשר לראות, אני עושה צורה סיבובית, מעגלים, כדי לטשטש את זה לתוך הצוואר, לתוך צידי הפנים, במצח ובסנטר. היום לא הייתי צריכה יותר מדי קונסילר, וגם לאריאנה אין יותר מדי הערות, שמתי לב. אז אני משתמשת במעט קונסילר כאן, רק איפה שהקירויות הכי בולטות לי מתחת לעיניים, ופשוט מסתירה אותם. שמה את זה בצורה של וי מתחת לעיניים, כי זה מה שהכי מחמיא לי. לבנות שיש להם באמת לחיים, כמו שיש לי, לי יש קצת לחיים כשאני מחייכת, אז מאוד מחמיא לקחת את הקונסילר גם למטה, קצת במשולש, כי זה קצת מטשטש את המעבר הזה מבין הקונסילר שמתחת לעיניים והלחי, זה כאילו מטשטש אותם יחד. ואני שמה עוד טיפה לקונסילר מסביב לאף, כי היה לי שם קצת יותר מדי אדמומיות היום, ולאריאנה אין אדמומיות, יש לה אור מושלם, אז הייתי פשוט צריכה לחסות הכל. לפודרה אני משתמשת בפודרה הזו Dim Light של Hourglass. זה באמת גורם לאור הפנים לראות כאילו אתם באור יותר מאומם, נראה לי אומרים בעברית Dim Light, נראה לי. קיצור, אור לא כל כך חזק, ואפשר לראות שזה גם נורא מחמם את הפנים, אז תראו את ההבדל בין שני הצדדים. לאריאנה יש גוון מוקה מהמם לפנים, ופשוט אין לי גוון כזה, אני נורא לבנה, אז פשוט הייתי צריכה לנסות כמה שיותר לחמם את הפנים. אני בעצם מעצבת את הגבות שלי בשביל שיהיו כמה שיותר דומות לשל אריאנה שאני יכולה, שלה הרבה יותר רבות משלי ויש צורה מאוד מאוד שונה, אז אני צריכה למלא הרבה בחלק התחתון של הגבה בשביל קצת ליישר אותם ופחות עולות ויורדות. פשוט שיחקתי כאן כמה שיותר דומות לאריאנה שיכלתי, וכמובן גם הקטתי אותם מאוד. אני משתמשת בפריימר על האפף כדי לגרום לצלליות להתאפס יותר טוב ולהיות יותר עמידות, כמו תמיד, אין פה שום דבר מיוחד. ובעצם מה שאני הולכת לעשות, קודם כל אני לוקחת את הפלטה Fall Softly של סיגמה, היא עכשיו למחירה באתר שלהם, הקישור יהיה למטה לסיגמה כמו תמיד עם קוד קופון.
אני לוקחת גוון מאוד מאוד בהיר, שהוא קצת סגול בהיר בהיר בהיר, ואני בעצם תופחת את זה על כל האפף. זה ייתן לי, זה בעצם הצבע בסיס, וזה פשוט יעזור לי לטשטש את כל שאר הצבעים אחר כך. ואז אפשר לראות, אני לוקחת גוון אפור, ונורא ברפרוף, עם מפרשת ענקית, אני אפילו לא חושבת על זה יותר מדי, פשוט מטשטשת את המעבר של הסגול הבהיר הזה. שוב, אם אני לא אשים צללית מתחת, יהיה לי נורא קשה לטשטש את הצלליות היותר כאות, ובגלל זה אני עושה את זה ככה. בעצם המראה הזה, איך אני בונה אותו? אני לוקחת מברשת כמה שיותר גדולה ומניחה את הצבע סגול על כל האפף מעל, ואז אני עוברת למברשת יותר קטנה ומטשטשת את זה בחלק החיצוני ובשקע של העין. זה בעצם מבנה אנטומי רגיל כמו שאני עושה ברוב האיפורים שלי. ובעצם מה שאני, אחרי שכאילו טשטשתי את הצבע הזה, אני פשוט עוברת למברשת עוד יותר קטנה ולוקחת סגול עוד יותר כהה. הסגול הכהה יותר, שוב אני חוזרת לפלטה של סיגמה, ושמה את זה שוב גם על החלק החיצוני ובתוך השקע. בגלל שעברתי למברשת יותר צרה, יותר קטנה, זה פשוט שם את זה מיקום קצת יותר מדויק, ואז זה נראה ממש המעברים היפים האלה מבין סגול בהיר, בינוני וכאה וכאה מאוד. וזה מה שנותן את המעבר המהמם הזה. כדי עוד יותר לטשטש את המעברים, אני לוקחת עוד קצת מסגול אחד בהיר יותר מהכה שהשתמשנו עכשיו, ופשוט מניחה את זה גם על המעברים, ומשחקת כאן בדיוק עם המקומים, מקומות איפה אני צריכה, איפה אני פחות צריכה. לאריאנה תמיד יש הערה מאוד מאוד בולטת מתחת לגבה, משהו מאוד כזה 90s שאני אישית פחות אוהבת, אפילו לא 90s, כזה early 2000s, אבל אני אישית פחות אוהבת את זה, אבל זה מה שהיה לה בלוק. אם תשאלו אותי את דעה האישית שלי, הייתי מבטרת על הלבן הזה מתחת לגבה. אצלי ממש רואים את זה, כי אני לבנה. בכל מקרה שמתי מאסקרה, ובזמן שאני נותנת לדבק להתייבש על הריסים המלאכותיים שלי, אני שמה עיפרון שחור על קו המים העליון ותחתון. עכשיו אני מדביקה את הריסים המלאכותיים, אני משתמשת בריסים של ולור, הם מאוד מאוד דרמטיים, הם לא טבעיים בכלל, וזה מה שתמיד יש לאריאנה, תמיד יש לה ריסים שכאילו זה אף פעם לא נראה טבעי, זה תמיד נראה נורא בולט. אני עוברת על זה מלא מהר, כי עשיתי הדרכה שלמה על ריסים מלאכותיים, מאוד ארוכה של 20 דקות, נראה לי אחד הסרטונים הכי ארוכים שלי, אז אני לא אחפור על זה שוב. אם אתם רוצים לראות, אני אשאר קישור למטה, הדרכה שלמה על ריסים מלאכותיים. ואז אני צריכה כמובן לחמם את הפנים, להקות טיפה את הפנים עם ברונזר, בשביל קצת יותר להיות דומה לאריאנה, אבל גם פה זה לא באמת עובד. אני משתמשת סומק של סיגמה בשם צ'יקי, זה גם מהקולקציית פול סופטי, קולקציית הסתיו של סיגמה. אז כנסו לקישור בשביל לראות את הגוון הזה, אבל הוא כמעט ולא נראה, הוא מאוד מאוד טבעי, כי אריאנה לא כל כך שמה כל כך סמקים, כי בגלל שנראה לי, בגלל שיש לה באמת גוון יפה באור. אני עושה צללות באף, כי לאריאנה יש אף שפיץ ולי אין, ואז אני עושה הערות שוב עם ה-Hourglass Ambient Lighting Powder, וזה בגוון, נראה לי זה incandescent light. פשוט עושה הערות, תשתמשו בכל דבר שיש לכם כדי לעשות הערות בצדדים של הפנים. בשביל להגיע לגוון שפתיים בדיוק כמו שהיה לאריאנה, אני בעצם משתמשת קודם כל בעיפרון של אופרה בגוון אורקיד, לקח לי שנייה להיזכר, קוראים לו אורקיד, עיפרון פיגמנטי יפה, מין אדום בורדו יין כזה, ואני בעצם ממלאה את השפתיים וקצת מיישרת את החלק העליון של השפה העליונה כדי שזה יהיה קצת יותר דומה לשל אריאנה. ואז אני לוקחת את האודם הרואין של מק, זה גוון מאוד סגול שמשלבים אחד מעל השני, זה יוצא בדיוק הגוון. אז זה הלוק שבהשראת אריאנה גרנדה מהקליפ, ואם אתם אוהבים לוקים שהם בהשראת כל מיני זמרות, אז תלחצו כאן ותראו, עשיתי גם בהשראה של דמי לבודו, אם אתם אוהבות. אז תלחצו כאן על הריבוע איפה שאתם רואות אותי עכשיו כדי לצפות. נתראה בסרטון הבא, ביי!